זאת ירייה ברגל של הליכוד, ואני מתכוון כמטאפורה, כי לליכוד אין רגל. או כי לפעמים אנשים לא שמים לב שאני משלב מטאפורות, ואני החלטתי לציין את זה מעכשיו. אז טל ברודי זאת ירייה ברגל של הליכוד, ואני אסביר גם למה. אני אסביר גם למה. מי, טל ברודי? טל ברודי, כן, הוא גם משוגע. עכשיו אנחנו על הספה. לא, תשמע, הבעיה הגדולה היא, מה הקרב הרי? מה הקרב עכשיו של ביבי? מול מי? מול מה הוא מתמודד? ציפי לבני? מול האמת. שוב פעם מטאפורה, סתם, מול ציפי לבני. רק בחנתי אותך, רק את הקשב שלך. מול ציפי לבני, נכון? גורי. אז אני חושב שהמטה עכשיו עסוק בזה שלא יתבלבלו בינו לבין ציפי, נכון? כשהבוחר בא לזה, שלא יתבלבלו. ומה טל ברודי? הוא עשה קריירה בלבלבל בין זכר לנקבה, נכון? ואתה רוצה שהוא יצא עכשיו ויגיד, אני חושב ראש ממשלה טובה זה, הוא יפה, כן, הצביעו מחלה, הצביעו מחלה. אתם יודעים למה ביבי יוסף כוכבי?